שלום לכולם. בסרטון הזה נציג לכם את דשבורד המנהלים של תוכנת מקרקעין פלוס. הדשבורד נועד לתת למנהלי המשרד ולעובדים תמונת מצב רחבה, ברורה ומעודכנת על מצב התיקים, משימות פתוחות ותזכורות שדורשות תשומת לב. בחלק העליון של המסך תמצאו 6 כפתורי סינון אוטומטיים, המתעדכנים באופן רציף בנושאים החשובים ביותר לניהול המשרד. כל לחיצה על כפתור תציג את רשימת התיקים או המשימות הרלוונטיים אליו. כפתור תיקים פעילים לעומת זאת יוביל אתכם ישירות לטבלת ניהול התיקים. בכפתור מסירה פלוס 60 ימים יוצגו תיקים שחלפו יותר מ-60 ימים ממועד המסירה שלהם, מתוך הבנה שתיק אמור להיסגר בפרק זמן זה, ואם הוא לא נסגר אז כנראה שנדרשת אליו תשומת לב מיוחדת. לחיצה על משימות פתוחות תציג משימות שמועד הביצוע שלהן צפוי להיות ב-14 הימים הקרובים, או כאלה שמועדן כבר חלף. מתוך הדשבורד ניתן לסמן משימה כבוצעה, או למחוק אותה, מבלי להיכנס לעומק התיק. בכפתור דדליינים למיסוי, יוצגו מועדים הקשורים למיסוי מקרקעין הצפויים ב-14 הימים הקרובים, ובכפתור מועדי מסירה קרובים, תראו תיקים שמועד המסירה שלהם מתקרב. בחלק הבא של הדשבורד תמצאו את אזור העדכונים. כאן תוכלו לראות כל שינוי שבוצע בתיקים, כאשר עדכונים מ-12 השעות האחרונות יסומנו בתווית חדש. לצד כל עדכון מופיעים שם המשתמש שביצע את הפעולה והמועד, ולכן חשוב שלכל עובד יהיה משתמש אישי משלו. באותה מתכונת מוצגת גם רשימת המסמכים האחרונים שעלו למערכת. בדשבורד יופיעו 8 עדכונים אחרונים, ולחיצה על צפה בכל המסמכים והעדכונים תעביר אתכם ישירות למסך שבו ניתן לראות את כל 50 העדכונים והמסמכים האחרונים. בהמשך הדשבורד תוכלו לראות ריכוז של כל האירועים והמשימות הקרובות, כולל מועדי תשלום ומסירה. בכרטיסיית תזכורות ללקוחות תוכלו לשלוח ללקוחות שלכם תזכורות לקראת מועדים חשובים. בלחיצה אחת ניתן לשלוח הודעה דרך הוואטסאפ באמצעות הוואטסאפ ווב, ואם מוזנים גם פרטי המייל של הלקוח, אז גם באמצעות אימייל. לאחר שתעלו תיקים למערכת, תוכלו לקבל סטטיסטיקה של כמה תיקים חדשים נחתמו מדי חודש בראייה שנתית, מה שיאפשר לכם לבצע חקר ותהליכי התייעלות פנימיים. זהו הדשבורד שלנו שנותן לכם שליטה, סדר ושקט במקום אחד.